תודה, תודה שהצטרפתם למרחב הזה, מרחב מיוחד, שיעור מבוא ראשון, קורס גרם המדרגה. השיעור הזה אנחנו נעמיק התבוננות תודעתית, מודעות לשפה של הגוף. אני קוראת לשיעור הזה הגוף התחושתי, השפה התחושתית. וכפי שהזכרתי ממש בתחילת השיעור, אנחנו רגילים להישען על השפה ועל המחשבה, ואנחנו קושרים את המחשבה למודעות. כשאנחנו חושבים על משהו, אנחנו מתייחסים אליו ונותנים לו תשומת לב. ומה שמדהים בכל הסיפור, המחשבה עצמה מעוררת תחושה. זאת אומרת, ברגע שאני חושבת על דבר נעים, אני מיד חווה את זה בגוף. כלומר, יש זיקה, יש קשר בין חשיבה לגוף. בין המחשבה ובין הגוף יש מרחב, ואני קוראת לו מרחב התודעה. והתודעה היא לא מישהו או משהו, אלא התודעה היא התבוננות טהורה, ואנחנו ניגע לאורך הקורס בחוויה ההכרתית. אז בואו תהיו רק ערים לחוויה ההכרתית שלכם, גם אם אתם לא מכירים את השפה. יש לי כאן תלמידות ש... מכירות את המונחים שאני משתמשת בהם. אז תהיו בקשב פתוח. אולי יש לכם שפה משלכם, כן? אבל תהיו פשוט בקשב פתוח להכרה שלכם. ומה זה אומר? תתבוננו על המסך, אם אתם בדרכים, על הדרך. וברקע תקשיבו לקול שלי, וממש תביאו את תשומת הלב לתודעה, להכרה המתבוננת. ותנשמו עמוק, ככה תקשיבו לנשימה. ובואו לא נעשה שום דבר רק מלבד ההתבוננות עצמה. אנחנו ערים לכך שיש לנו הכרה ותודעה, יש לנו גוף, זה הבסיס. ואם עולות מחשבות בראש, תהיו ערים להם. אנחנו לא נתפסים בחשיבה, אלא ערים. חשיבה קורית, יש משהו פתאום שמסיח את הדעת, תהיו ערים לזה. מי ער? התודעה. פשוט תמשיכו ככה להתבונן על ההכרה שלכם. תכף תרגישו את ההשראה, וגם אם המיינד שלכם לוקח אתכם למקום אחר, כרגע תשימו לב לאן המיינד לוקח אותי. לאן תשומת הלב שלי גולשת, כן, היא גולשת. יש תמיד כוחות שלוקחים מאיתנו את תשומת הלב. לאן זה הולך? האם אני מאבד ריכוז? האם אני משתעמם? האם אני מתעוררת? משהו קורה לגוף שלי?
וזה הבסיס שאנחנו נעבוד עליו בקורס כולו. ההתייחסות למודעות, היכן המודעות נמצאת עכשיו. זו תנועה אנרגטית. הגוף התחושתי הוא מדבר בשפה של תחושות, של כאבים, לחצים, עונג, נועם, יש שפה מאוד מאוד רחבה של תחושות. אני כרגע מגדירה את זה, זה פשוט יותר נוח, השפה מאוד שמישה. אז אני מגדירה את התחושות, הן עוזרות לי להתמקד בתחושות, במצב ההכרתי שלי, התחושה עצמה לוקחת אותי, נותנת לי מידע. בקורס אנחנו נתמקד בשפה של הגוף, שפת התחושות של הגוף, ואנחנו נעשה את זה בצורה הכרתית ומתוך נוכחות. אנחנו נגביר את כוח האנרגיה, כוח הנוכחות שלנו. זה אומר שזה כוח הקשב. כשאני קשובה, ללא מאמץ, לתשומת הלב, כן, למודעות שבי, איזה כוח לקח ממני עכשיו אנרגיה? איזה תחושה לקחה ממני כוחות ואנרגיה? האם זה תחושה דחוסה בגוף? האם זה כאב? אולי בשלב הראשון אני לא אשים לב, כי הרבה מהשפה, הרבה מהתחושות שאנחנו חווים אותן, הם קודם כל מתעוררים, הם נמצאים בתת מודע. כשזה מגיע לסף המודעות, אנחנו הרבה פעמים כבר די עמוק בתוך המצב התחושתי של הגוף. אז יש לנו תחושה בגוף שעולה, נניח כאב, כאב בגוף. יש לי כאב בלב, ואני יודעת שזה כאב פיזי וכאב נפשי. והמצב שאתם עוברים הוא מאוד, כולנו עוברים את זה, כן? הוא לא פשוט, וזה עומס על הגוף. והעומס, הלחץ, המתח, הוא מודחק. ואז כשזה כבר עולה ככאב, הגוף צועק ואומר, היי, בואי, תשימי לב. תשימי לב שאת מחזיקה אנרגיה. את במתח. מה זה מתח? זאת אומרת שאני לא בהווה. אני בריאקטיביות, גוף כל הזמן מגיב, משחרר קורטיזול לגוף, משחרר כל, כן, הגוף מגיב. למה הוא מגיב? האם הוא מגיב לרגע הזה ממש, כן? הרגע שאני יושבת על כיסא ומסתכלת, ובעצם ממש ברגע הזה הכל בסדר, אבל מה שקורה מסביב, המתח, האנרגיות של התודעה הקולקטיבית, האנרגיות של הלחצים האישיים שלי, כל זה מצטבר כמתח, כעומס, ואני דוחקת, אני לא מקשיבה לזה עד שהעומס הופך לכאב פיזי. ואז בעצם אני כבר די הרבה זמן בתוך, סוחבת מתח, סוחבת. איך אנחנו נלמד, כן, גם בקורס נלמד, איך לדבר עם הגוף, להקשיב לגוף, לפני שזה הופך לכאב פיזי. כלומר, כשאני עוד מרגישה את התחושה הלא נעימה, את הקיבוץ של המתח, ואני יודעת להביא נוכחות, להיות בעובד, יודעת לזהות המחשבה שעומדת מאחורי המתח. זה הכל עבודה אנרגטית, תדרים, של התבוננות נוכחת, אני אפילו לא חושבת, אלא אני מביאה מודעות, וכבר יש השראה, זה נקרא השראת ההכרה או השראת המודעות על הגוף. ובמקום שהגוף יהיה במאבק עם המיינד, עם המחשבות, עם הרגשות, כן? כי הרגש ההישרדותי, התגובה היא רגשית, אמוציונלית,
המיינד והרגשות והגוף הם אותה מערכת כלים של התודעה. ואתם תלמדו איך להרגיל את הגוף שלכם להגיב לתודעה ולא למחשבות או לרגשות. ואנחנו לא מדחיקים מחשבות, אנחנו לא עוקפים את הכאב. הגוף נוכח בתודעה, התודעה נוכחת בגוף. גם כשקורה משהו, גם כשאני נכנסת למתח, למצבים אנושיים נורמליים, כמו לא רק מתח, אבל כעס, או אנחנו חווים מנעד מאוד גדול של רגשות ותחושות. ועד שאנחנו יודעים מה קורה, התחושות והרגשות האלה סוחבים אותנו, אנחנו כבר בתוך הסיטואציה, בתוך הזעם. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי למה בזמן אמת אני לא יכולה להביא נוכחות. איך את יכולה להביא נוכחות עם הגוף שלך מלא אדרנלין, אדרנלין וקורטיזול, וכן, הגוף הוא במצב של fight or flight, כן, או אנחנו גם מתמודדים עם מערכת של רגשות, ממלכת הרגשות, אנחנו נדבר על זה הרבה בקורס וגם בשיעור השני. מהם הרגשות ואיך אפשר לנהל התבוננות, דיאלוג הכרתי נוכח עם העולם הרגשי שלנו, בלי להאשים את עצמנו, בלי לעשות דברים שהם באמת מכבידים או מוסיפים. אם יש לנו כבר אתגרים, התגובות הרגשיות שלנו מוסיפות עומס על הקושי האמיתי. אז למצוא את האיזון בין כל כלי התודעה, הגוף, הרגשות, המחשבות. בואו ניקח נשימה עמוקה, נתייחס לעצמנו, לגוף שלנו. ובואו נהיה מודעים, פשוט נהיה מודעים לתחושות שכרגע נוכחות בגוף, ואין צורך להגדיר אותן, רק תחושו אותן. ממש בקלילות ככה, תרפרפו על ה... מרכזים, מרכזי האנרגיה. איפה שיש יותר דחיסות בגוף, יותר מתח, זה בדרך כלל המקום הראשון שתחושו, תרגישו, זה כאב. כן? רק תביאו מודעות. אין צורך לעשות דבר. מלבד להיות בנוכחות, שזה לא עשייה, אלא זה גילוי, אתם תגלו. תגלו את התקשורת שלכם עם הגוף כרגע, דרך החושים. כן, החושים שלכם, החושים הפנימיים, ממש תיגעו עם התודעה בגוף. תביאו מודעות לכפות הידיים שלכם, תחושו אותם. ותמשיכו להיות נוכחים במה שקורה מסביב. נמרל תעצמו עיניים, מי שנוח לעשות את זה, עם עיניים סגורות תעשו את זה, אבל אם אתם יכולים לעשות את זה עם עיניים פקוחות, ומי שנוהג באוטו כמובן שלא לעצום עיניים, אבל פשוט להיות במרחב, מרחב של התבוננות ותחושה, תחושו את כפות הידיים שלכם, וזה מדהים, אתם יכולים לדעת כאן, כפות הידיים ממוקמות מבלי להסתכל עליהן. וזה הצעד הראשון לתקשורת.
ומי חש את כפות הידיים? תודה, תודה שהיא אתן. אתם יכולים לחוש את הנוכחות של כפות הידיים מבלי לומר לכם. ברגע זה אני מסתכל על כפות הידיים שלי. תחושה היא דיאלוג, היא שיח ללא מילים, שיח הכרתי, תודעתי, ללא מילים. אז תשימו לב שאתם חשים את כפות הידיים. כפות הידיים שלכם, תחוש אולי זרמים נעימים. זה התגובה של הגוף לתשומת הלב, לעובדה שאתם חשים אנרגטית את הידיים שלכם. תביאו את התחושה הפנימית, המודעות, לבטן, לאזור הבטן. תחושו את הבטן שלכם. ואם יש אזור שהוא מתוח, כואב, תביאו לשם מודעות. תראו מה קורה. מה קורה כשאתם חשים ברגע זה אזור שהוא יותר מתוח? האם נכנסת אנרגיה? האם אתם חווים שחרור? תאפשרו לעצמכם לגלות את זה. לגלות את החוויה הזאת. מה קורה כשאני חשה את הגוף? אני חש את הגוף. ולא עוברת מחשבה בראש. אנחנו מרחיבים את השפה ההכרתית התודעתית שלנו. יוצאים מגבולות החשיבה. החשיבה היא לא רק הכלי היחיד של התודעה להגביר מודעות, לדעת מה קורה. אנחנו פותחים עכשיו פתח מאוד עדין להגברת המודעות והנוכחות שלנו באמצעות כלים אחרים, כלי המגע. חישה זה מגע, מגע פנימי. כלי המגע, אנחנו נוגעים עם התודעה בגוף. גם אם אתם לא מבינים את השפה הזאת, זה הכל בסדר. בתחילת הקורס אנחנו נשתמש בהמון המון מושגים, ולאט לאט הם יהפכו להיות חלק מהשפה שלכם. גם כל המושגים האלה הם רק כלי עזר, הם מצביעים על משהו, הם מכוונים, הם תמרורים, כמו שלטים שמכוונים לכיוון מסוים, למקום מסוים. השפה של הגוף, שפת הגוף. ברגע שאני אומרת, אם הגוף שלי כרגע מגיב בקיבוץ לדבר מסוים, כלומר ברתיעה, אני חשה רתיעה, איך זה מרגיש אם כשאני לא מגדירה את זה? איך ההכרה שלי רואה את זה? כן? היא רואה את זה אנרגטית. אנחנו נרחיב את המבט מעבר לשפה, לאנרגיה. אני רואה, אפשר לראות את זה, אפשר לחוש את זה. אני חשה, כשאני חשה את האנרגיה של הקיבוץ, אני מיד משהו קורה. יש אינטראקציה, האנרגיה והתודעה, הגוף והתודעה. קיבוץ פתאום נעלם. יש תודה נוגעת בקיבוץ, כמו מסאז', זה ממש אנרגיה. אני שמה לב למקום מקווץ, כמו ילד בוכה שרוצה חיבוק או ליטוף, והתודעה מחבקת את המקום המקווץ, את הרתיעה, אם זה פחד, אם זה חשש, אם זה כאב.
אנחנו נוטים להגיב כשכואב לנו משהו ברתיעה ודחייה, כלומר מוסיפים על הכאב עוד קיבוץ, עוד דחייה, והריאקטיביות הזאת לוקחת מאיתנו אנרגיה. איך אני יכולה להביא נוכחות בזמן אמת כשאני חווה רתיעה, כשחווה פחד? איך אני עושה את זה? זה באמת, זה לוקח אותי למקום שאני עושה התמרה מעבר לשפה. ותוך כדי אני יכולה לקבל מידע. ומידע שהוא בא כתובנה, מידע עולה מהתת מודע או מגיע מהתודעה, וזה מידע בצורה של מחשבה, וזו מחשבה תבונתית, מחשבה שיש בה תובנה. אני פתאום מזהה שהרתיעה קשורה בתפיסה או בהשקפה שיש לי על עצמי. סתם דוגמה מאוד פשוטה, אני מסתכלת על עצמי בראי ואחר כך מרגישה קיבוץ, אני מדחיקה את זה, הרתיעה עולה ואני מעמיקה נוכחות, אני פתאום מגלה שאני לא אוהבת, לא אוהבת איך אני נראית בראי, אני לא חושבת על זה, אבל זה כבר, אני כל כך רגילה להגיב בצורה שלילית למראה שלי במראה, כן, איך אני נראית, הרתיעה הזאת, אני לא אוהבת את הגוף שלי, ופתאום אני מגלה שהרתיעה קשורה למחשבה, אני לא אוהבת את הגוף שלי. אני מעמיקה נוכחות, ואני רואה שזה קונספט. דוגמה ממש ממש פשוטה, ויש אין סוף דוגמאות, אין ספור מצבים שאנחנו חווים רתיעה ורק אחר כך מבינים איפה זה יושב, איפה הכאב יושב. אז גם בקורס נלמד הרבה על הקשר בין השפה התחושתית של הגוף לבין הרגשות, רגשות שנמצאים בתת מודע, דפוסים רגשיים. אנחנו נעשה ממש קשר ותובנות שהן אפקטיביות, כלומר מחשבות שנוגעות במוקד הכאב הרגשי והפיזי. וזה בשלב האחרון של הקורס, אנחנו נלמד איך ממש לשחרר אנרגיות של כאב, נלמד את כל הנושא של זיהוי הגורם האפקטיבי, אני קוראת לזה. זה אומר שכשאני מרגישה כאב בגוף או כאב נפשי או רתיעה ואני לא יכולה לשים את האצבע על זה, אנחנו נלמד איך להתבונן הכרתית, תודעתית ולהביא את המידע הנכון. איך אני יודעת שזה המידע הנכון, שזה המידע האפקטיבי? שברגע שהמידע עולה כמחשבה, הכאב נעלם. יש שחרור, כלומר יש התמרה של הכאב. זה דבר מופלא, זה כלי מופלא שאני מלמדת בקורס, קורס גרם המדרגה. אשר הגוף שלנו, שהוא מדבר בשפה תחושתית, אנרגטית, ולרוב אנחנו מדחיקים או נרתעים או מגיבים, אין, אם יש לי כאב, אני נרתעת, אני דוחה אותו, לא נעים לי, ואז אני לוקחת כדור כדי מכסים על הכאב. ולכל כאב יש מידע, ואנחנו יכולים להגיע למידע הזה בצורה אנרגטית, הכרתית, וגם בצורה של תובנות. זאת אומרת שאני לומדת את השפה התחושתית ויודעת להתמיר כאב, להתמיר אותו, פשוט מה שקורה כשכואב, כשאני מרגישה דחיסות, אני יודעת לזהות את זה בגוף. וכשאני מתייחסת, שאני ממש פוגשת את הכאב, לא עוברת דרך הכאב, לא, יש את ה...
דעה שאני צריכה לעבור דרך הכאב עד תומו, לתת לו להתפרק ולצאת מכל הגוף, מכל... זה לא נכון, זה ממש לא ככה. אני פוגשת את הכאב, אנרגיה בגוף, מזהה את הדחיסות, מזהה את הקיבוץ, מזהה את הרתיעה, מזהה את הרגש, אם זה פחד או עלבון, שנאה עצמית, ומאוד מאוד בחמלה, מבלי לייחס את הכאב לזהות שלי, למי שאני. אני לא עושה שום, אין לי שום מחשבות על הכאב. אני רואה את הכאב אנרגטית, הכרתית, כתחושה. ואז ההתמרה, יחד עם ההתמרה, כשהיא מגיעה, כן, או לא תובנות, אבל ההתמרה, איך אני יודעת לזהות שאני התמרתי את הכאב בגוף? כשהוא עובר, כשהוא חולף, כשאני רגועה, כשאין בי מתח, כשאין לי מחשבות, אין, לא תוקפות אותי מחשבות, כשאני ממוקדת ונוכחת, זה הסימן שעשיתי את ההתמרה. כשאני חווה שחרור, רוגע, שמחה, כל התחושות האלו, הללו, המצבים הללו, הם מצבי ההתמרה. ואנחנו המרפאים הגדולים ביותר של עצמנו. התודעה היא המרפאה של עצמה. אבל אנחנו מנסים לרפא את עצמנו דרך המים, דרך החשיבה. יש לזה מקום, אנחנו נדבר על זה הרבה. אבל אנחנו רק נשענים על המים. אנחנו מתחילים לחקור ולהסביר מה קורה לנו. להשתמש, אנחנו משתמשים בכל מיני כלים שלמדנו מסדנאות וממטפלים, וזה נהדר. השאלה האם ההישענות על המיינד בלבד יכולה להוציא אותנו ממצוקה שהמיינד גרם לה. ומה שקורה זה שאני רק תופסת את עצמי, את ההשקפה והתפיסה שלי, את עצמי, היא דרך המחשבה בלבד. ואני מתעלמת אנרגטית מהאנרגיות של הגוף, מהאנרגיות של הרגש, מהתודעה. אנחנו מזהים את עצמנו דרך החשיבה, אבל התודעה היא זו שחיה ומתבוננת מתוך הגוף שלנו, על הגוף שלנו, היא מתבוננת על הגוף. אני כתבתי שהתודעה היא כמו אוקיינוס. הגוף שלנו הוא גלים. גלים באוקיינוס. עכשיו, נקודת ההשקפה שלי, כשהיא מגיעה מתוך הגוף, היא רואה את עצמה רק כגל, גל קטן. כשנקודת ההשקפה גדלה, אז התודעה רואה את עצמה כגל, כאוקיינוס. זאת אומרת, הגל רואה את עצמו כאוקיינוס. ואנחנו נרחיב את נקודת ההשקפה והתפיסה שלנו, אבל לא דרך המים. זה לא שאנחנו נגיד לעצמנו, אנחנו תודעה, אלא אנחנו נחווה את הנוכחות שלנו, את הכוח שלנו, את העוצמה שלנו, נחוש אותה, אנחנו נרגיש את התודעה, נחווה את זה מתוך ממש הצלילות ההכרתית, והיא לא תלויה בחשיבה, מודעות שאינה תלויה בחשיבה, הכרה טהורה, ידיעה פנימית, אור פנימי, וזו השראה, אי אפשר ללמוד את זה בצורה עיונית, תיאורטית. זו השראה שאנחנו סופגים אותה, שיעורים שאני מלמדת הם שיעורים השראתיים. הם לא שיעורים עיוניים. כמובן שיש פרקטיקה וטכניקות, ואתם תקבלו גישה למרחב להתעוררות תודעתית. יש שם המון כלים, המון כלים. יש מדיטציות להזנה, ואתם תוכלו להאזין למדיטציות האלה.
ולתרגל ממש. ולקחת את העוגנים, לגלות עוגנים שבה אתם תתחילו להכיר את עצמכם ולפעול מתוך השקט הפנימי, השקט החי, וקשב לגוף, קשב לרגשות, כן? קשב למחשבות. אתם לא תזדהו עם המחשבות שלכם. וזה לא יהיה הזדהות עם המחשבה, מתוך המחשבה, כן? כי זה מסבך, אני מתחילה, אני אומרת, אני צופה על המחשבות שלי, אבל אנחנו חושבים על המחשבות שלנו. זה יהיה לחלוטין מרכז של חיבור אנרגטי לכוח שלכם, לעוצמה שלכם, לתודעה שהיא אתם. יביא שינוי, זה יביא שיפט גדול לאופן שאתם מתמודדים עם בעיות, עם קשיים ביום יום. לאופן שאתם מתייחסים לעצמכם. הדיאלוג, שיח פנימי. אני הייתי בן אדם, היה לי מוח מאוד תוקפני, אני תקפתי את עצמי, הייתה לי מערכת יחסים מאוד קשה עם עצמי, ולא הייתי מודעת לזה. כשלמדתי נוכחות, כשלמדתי להקשיב לגוף, להקשיב למחשבות, הקשבתי לדרך שאני מדברת אל עצמי, ודי הזדעזעתי, כי אמרתי מה, אני לא הייתי בחיים יכולה לחיות עם בן אדם שמדבר אליי כמו שאני מדברת אליי. התחלתי להפריד את המחשבה מהזהות שלי, אבל לא דרך החשיבה, אלא דרך התבוננות. וההפרדה הכניסה המון אנרגיה, והרבה מהאנרגיה שהמחשבה לקחה ממני חזרה אליי. זה היה פשוט עבודה של קשב, ונדבר על זה הרבה בקורס, גם בחלק השלישי. המחשבות, הקורס מחולק לשלושה חלקים שנמשך חצי שנה, אז בחלק הראשון אנחנו נתמקד בגוף, הכלי הראשון של התודעה, הגוף, אנחנו נולדים, הגוף נולד, מגיע לעולם הזה, והוא הישרדותי, הוא זקוק לתנאים חיצוניים כדי להתקיים, כן? אוכל, מזון, שמש, והעולם הרגשי מתפתח ביחד. אנחנו מגיעים לעולם מוכנים לקבל אותו, אנחנו מקבלים אהבה, הרגשות ניזונים, אנחנו ניזונים מאהבה, מחום, מיחס תשומת לב, זה בונה אותנו, זה מחזק אותנו. והעולם של החשיבה, הכלי המדהים הזה, המחשבות, יש איזה כוח יוצר, כוח יצירתי. מספיק שאני חושבת על משהו והגוף מגיב למחשבה. אם אני רעבה, ואני רואה פרסומת לאיזשהו סלט שנראה מגרב, וכבר הפה שלי מתמלא ברוק, ואני רק מהמחשבה שאני הולכת לאכול, אז למחשבה יש כוח אדיר על הגוף, אנחנו נביא הרבה מודעות, התבוננות נוכחת לקשר בין המחשבה לגוף, לקשר בין הרגש לגוף. זה מסע מדהים, כי אנחנו פותחים שער גדול לכלים חדשים של תקשורת עם הגוף, עם הרגשות, עם המחשבות, עם הכלים של התודעה, בלי להשתמש בחשיבה, רק מתוך השקט החי. אנחנו לא נצטרך להשתמש בחשיבה בשביל לדעת מה קורה לנו, בשביל להתמיר את האנרגיות שלנו. תנו לעצמכם רגע רק להפנים כל המלל הזה, המילים שאמרתי. תרגישו את הגוף שלכם בחוויה כפי שהוא ברגע זה. תחושו אותו.
איך אתם ברגע זה? אל תענו לשאלה, רק תיתנו למפגש, מפגש פשוט של ההכרה עם הגוף, להשפיע על הגוף. איך הגוף שלי מגיב כשהתודעה מסתכלת עליו? מה זה עושה לגוף שלי? האם אני חשה מתח, רוגע, שלווה? ואל תשפטו את המצבים, מה שקורה הוא מדויק. בקורס אתם תקבלו המון כלים לאבחן את עצמכם, לאבחן את מה שקורה לכם, גם בלי להשתמש בחשיבה, פשוט לדעת מה עובר עליי ולהתמיר את זה. גם בזמן אמת, גם בזמן שאני בלחץ, במתח, בהיסטריה, ואני פתאום מרגישה את זה, ואני לא כועסת על עצמי שאני איבדתי עשתונות. אני לא הופכת את זה להאשמה, שהרבה אנשים עושים. או למאבק, או למלחמה, איבדתי עשתונות, הכל בסדר. אני פוחדת עכשיו, הכל בסדר, כלומר, זה לא מה שאני מרגיעה את עצמי, אני מאבחנת את זה מתוך התודעה, ההכרה, מתוך החיבור שלי לאור הפנימי. אני מאבחנת את זה. מה קורה כשאני שמה לב ואני בקבלה, שאני איבדתי את זה, אבל אני מקבלת את החרדה שבי, מה קורה? אין לי מחשבה שאומרת, יואו, את הולכת להשתגע. לא, אני מרגישה את זה בגוף אנרגטית. לאט לאט, פתאום אני רואה איך שזה נחלש. החרדה, הפחד, נרגע. איך זה נרגע? איך הצלחתי לעשות את זה? יצרתי קשר. התודעה התבוננה. ואין שום מחשבה שם שסתרה לי, הקטה אותי, מחשבה שהקטינה אותי. הקול הזה, הקול שמדבר בראש, הוא אומר, את רואה את משתגעת, את רואה את מאבדת את זה, את קחי את עצמך בידיים. קולות האלה שמדברים אלינו, שנוזפים בנו, הם לא שם. מה יש במקום הקולות האלה? יש התבוננות. יש נוכחות. מהי נוכחות? המיינד שואל. זו חוויה. מה זה חוויה? והמיינד יכול לשאול. ואז אני אומרת, זה הקשר שהתודעה יוצרת עם הזמן, עם האירוע, עם ההווה. מה שאני מרגישה ברגע זה הוא לגיטימי. ברגע זה. מי מרגיע את הגוף הכואב? זה לא המיינד, אלא התודעה. כי התודעה, כן? היא לא זו שמרגישה את הכאב שהגוף מרגיש. הגוף מרגיש את הכאב, אבל התודעה היא זו שמתמירה את הכאב, היא לוקחת את הכאב. הכאב הוא אנרגיה דחוסה, אנרגיית חיים דחוסה. וכשאני שמה את בעדינות את היד על אזור שכואב בגוף, אני מעבירה אנרגיה. זה נעים, כן? האנרגיה משחררת את הכאב הדחוס, אנרגיית חיים דחוסה, וזה חוזר. האנרגיה חוזרת לזרום, היא מתאחדת עם אנרגיית החיים, מקום הדחוס משתחרר. אז המגע של היד יכול להביא
זרמים של נועם לכל הגוף ולשחרר אנרגיות דחוסות. אותו דבר התודעה, המגע של התודעה. ויש לנו כוחות לרפא את עצמנו בקורס. אנחנו ניגע בזה, ניגע בכל הנושאים, בכל התכנים של היכולת של הגוף שקשוב לתודעה לרפא את עצמו ממש. מחלות, כאבים שנגרמים מעומס, ממתח, מלחץ מסתבר, מעצב, אלו דברים שאנחנו יכולים דרך התחושה, תחושת התודעה בגוף, חוויית התודעה בגוף. הדברים האלו, הכלים האלו, הם כלים של ריפוי עצמי. וזה מספיק שאני לוקחת את הכלי של ההתבוננות, של תשומת הלב, כן? כי כשאני מעבירה, כשאני מתייחסת למשהו, כשאני מתייחסת לגוף, אני מעבירה לו אנרגיה. אנרגיה של הגוף פוגשת את האנרגיה של התודעה, זה הכל אחד. ואז התודעה מעבירה אנרגיה לגוף, הגוף מתמלא חיים, הכלי מתמלא אור. לפני רגע חשתי, הייתי עייפה ותשושה, ופתאום יש לי מרץ. מה קרה? מה השתנה? העברתי מודעות הכרתית לגוף שלי. במקום להתנגד לעייפות, במקום לסחוב את העייפות, את הכובד, כן? אני פשוט שמעתי את הגוף, שמעתי את הצורך של הגוף בהתייחסות, באור, אור אנרגטי, אור רוחני של התודעה. אני אלמד אתכם איך לעשות את זה בשיעורים, ממש איך להעלות את התדר שלכם, במקום להיאבק בכאב, בדחיסות, בעייפות, בעומס, בלחץ, איך להתמיר אותו, לשנות את זה. והשפה החושית של הגוף, כמו, זה סימני דרך. זה לא דבר רע שאני מרגישה מועקה. זה לא דבר רע שאני מרגישה לחץ. אני לא שופטת את הכאב, אלא אני רואה את זה כסימן דרך, כאות. שפה תחושתית שאני יכולה עכשיו לטפל או להרפות, או להקשיב לצורך של הגוף. אם זה רק, אם הגוף אומר לי לא, אני לא יכול לטפל בי עכשיו, אני רק צריך לישון, כן? אני רוצה לישון. אני אקשיב לגוף, אני אלך לישון. והשפה, הדיאלוג עם הגוף, זה דיאלוג שהוא עונה לצורך של הרגע הזה. לכן זה לא טכניקה שאני אומרת, אוקיי, אז עכשיו אני עייפה ואני אביא נוכחות ואני ארגיש, יהיה לי מרץ. יכול להיות שזה יהיה נכון בהרבה מקרים, ויכול להיות שאם תקשיבו לגוף והגוף שלכם רוצה לנוח, לישון, לאכול, צריך משהו אחר כרגע. אז השפה, הדיאלוג, ההכרתי, התחושתי עם הגוף, אנחנו נלמד על זה הרבה בקורס, זה דיאלוג שהוא מאוד חי ועדכני ונוכח. ובו אני מתבוננת על עצמי, לא מתוך פחד, ואני אומרת, אוי ואבוי, אני לא נוכחת עכשיו, כי כואב לי, כן? אלא אני רואה את זה, אני פשוט לא אומרת את זה לעצמי, אפילו, אוקיי, אני עייפה, אני מתרגמת את זה למילים, אבל אני חושה שאני עייפה, העמסתי על עצמי יותר מדי, זה זמן עכשיו פשוט לנוח, אז לעזוב הכל, להפסיק לרוץ, ולא להרגיש אשמה שאני עוזבת הכל באמצע והולכת לנוח, הכל בסדר. כלומר, הדיאלוג של התודעה עם הגוף הוא מאוד חומל, כי אין את האגו, אנחנו נדבר על זה הרבה בקורס, איך אנחנו הופכים מצבים רגשיים וגופניים לזהות שלנו, לאגו,
ומתוך כך אנחנו מרגישים אשמה על זה שאנחנו לא פעילים יותר מדי היום, שלא עשינו הרבה דברים היום, שהיה לנו יום יותר עצלני. שוב פעם לא עשיתי עם עצמך. עוד פעם נתת ליום לעבור ולא עשית כלום עם עצמך. אנחנו נשנה את כל הדיאלוגים האלה. ובחלק השני של הקורס אנחנו נדבר הרבה על אשמה, על רגש אשמה ואיך הוא, במקום שהוא נריב איתו, ניתן לו ללמד אותנו, ללמד אותנו להיות בנוכחות. להפוך את האשמה לכלי שמלמד אותנו להיות ברגע הזה בעדנו נוכחים. ואם יש לכם שאלות על הקורס, אתם רוצים שאלות שיעלו לכם בעקבות השיעור הזה, אתם יכולים לכתוב לי בפרטי או בוואטסאפ. אני מאוד מאוד מודה לכם שהייתם איתי בשיעור הזה. הקורס ייפתח בסוף החודש, ב-29. כל הפרטים נמצאים באתר. בואו נסיים בהתבוננות נוכחת על הגוף שלנו, התבוננות תחושתית. מהי תחושה? פשוט נשאל את השאלה, אבל לא נענה עליה. נתבונן עליה תחושתית. נרגיש את התחושה. איך הגוף מגיב לשאלה הזאת? האם יש התעוררות מסוימת, ערות? האם המיינד רוצה לענות על השאלה? בואו נהיה מרחב, נסתכל על המחשבות, הרגשות. אנחנו לא מסתכלים על המצבים הרגשיים והפיזיים שלנו מתוך חשיבה, אלא יש רווח, רווח חי. זה האור הפנימי שלנו. תודה רבה. חיבוק גדול. תודה, תמר. תודה, אהובה. תודה רבה, היה פשוט נפלא. תודה רבה, אהובה. שיהיה לכם ערב רגוע, לילה טוב, ממש. אני כל הזמן שולחת אור לארץ, ובאמת שיהיו לנו ימים טובים ורגועים, שיסתיים הכל.